מצווה שנקרא בשם בחגבי הסלע. הם יוצאים עכשיו במבצע קדושים תהיו. לחזק את העניין הזה אצל עם ישראל, העניין של קדושים תהיו, כל אחד באשר הוא. אדם עושה מעשה מצווה, אפילו קטן, אדם לומד זוהר, לומד משניות, כל דבר קטן, דברים שמזכחים את הנשמה. ככל שאדם מוסיף יותר ויותר, הנשמה שלו יותר מזוככת, וככה הדברים הללו גורמים בעזרת השם לקירוב הגאולה. הקדוש ברוך הוא מצפה מעם ישראל שיוסיפו עוד דברים בקדושה ובטהרה, שהכל קשור לעניין של קדושים תהיו. כמו שידוע מה המשמעות של קדושים תהיו, תפרישו עצמכם מהמותר לכם. אפילו דבר מותר, אדם צריך להוסיף על עצמו, בפרט בימים הללו, ימים של השובבים. הימים של השובבים, כידוע הרי הקדוש גילה אותם, כי הם מסוגלים מאוד לתיקון את כל החטאים שיש לאדם, אפילו חטאים חמורים. חלילה שאדם עושה, יש לו אפשרות לתקן אותם בימים הללו. למה? כיוון שהפרשיות הללו, אלו פרשיות מפרשת שמות, הפרשיות הללו עוסקות בעניין הזה של השיעבוד של עם ישראל במצרים. השיעבוד של עם ישראל בעצם גרם להם לזכך את החומר שבהם. עם ישראל זיקחו את החומר שבהם, אומר הרי הקדוש לכם, גם היום, בזמן הזה, הפרשיות הללו, כשקוראים אותם בתורה, יש להם משמעות גדולה מאוד שאנחנו מזכחים את החומר שלנו. איך מזכחים את החומר? קדושים תהיו. אדם מוסיף, מוסיף ומוסיף, בקדושה, במעשים שלו, המקובלים נהגו להתענות בימים הללו, מוסיפים עוד טהרה ועוד זיכוך. ככל שאדם מוסיף על עצמו בקדושה, כמו שכתוב בתלמוד ירושלמי, כתוב שיותר אדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שלא ייכנסו מעדנים לתוך גופו, יותר מאשר להתפלל לקדוש ברוך הוא שיכנסו דברי תורה לתוך גופו. עד כדי כך. כי המעדנים מחברים את האדם לחומר. המעדנים מחברים את האדם לחומריות. אדם שרוצה לזכות לתורה צריך לנתק את עצמו כמה שיותר מתוך החומריות, על ידי כך יהיה לו אפשרות לזכות לתורה. משה רבנו זכה לתורה הקדושה רק בגלל שהוא זיקח את החומר שלו. הגיע לשמיים 40 יום. איך הגיע לזה? ככל שאדם מזכך יותר את החומר, יש לו אפשרות יותר לקלוט ולהבין את הדברי תורה, לקלוט את התורה הקדושה. אז לכן, כמה טובה, ברכה, כפולה ומכופלת לארגון הזה, שעושים את המבצע הזה, החיזוק, שחפץ השם בידם יצלח, שכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו ויזכו להגדיל תורה ולהדירה, ובזכות זה, בעזרת השם, יזכה לגאולה בקרוב. נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך.